אקשן. שלום לכל הבנות שרוצות להיראות יפות בשביל דייט עם בן. היום אני אראה לכם כמה דברים איך להיות יפה בשביל דייט עם בן. קודם כל, אם יש לכם משקפיים, אז תורידו אותם, כי זה רק מכער אתכן. שנית, בנים אוהבים שיער פזור. עכשיו אני אראה לכם איך להתאפר של להיות פשוט מהממת. קודם כל, ניקח אודם. בנים אוהבים אודם. תסדרו את השיער קצת, לפני שהבן נכנס. תסדרו שיחשוב שאתן יפות. עכשיו, ניקח אודם. ונמרח. קודם כל, עושים קל. קודם כל עושים ככה, אחר כך עושים ככה, גלים. בנים אוהבים גלים על השפתיים. אחר כך עושים ככה, עד שמגיעים לאט. אחר כך לוקחים כזה דבר, בשביל להבליט עוד קצת את השפתיים. עוד ככה. עכשיו, הגבות שלכם בטח קצת משעממות, כן? כאלה גבות. אז אתן לוקחות עיפרון בשביל להבליט אותם. תנסו ככה, ככה. אוי, נשבר, לא נורא. נשתמש באחר. ניקח, כזה. עכשיו נעשה קצת באמצע. בצבע זהב ממליצים לכולם. צבע זהב זה הכי מומלץ, זה הכי מבליט את הגבות. עכשיו לוקחים פתר. לוקחים ועושים ככה. בנים אוהבים שבנות שמות הרבה ורוד. אוקיי. רואים? ככה. ואם אתם רוצים, אפשר קצת להבליט את הלחיים. אני ממליצה לצייר אולי לב. שפשוט לצייר קשקוש. ואני מאוד אוהבים את זה, אני מדברת בניסיון. עכשיו עוד קצת בשביל להבליט את האף ואת הלחיים, כי אני מאוד אוהבים ורוד. לוקחים ככה, מוחים. עוד קצת ככה. תעשו גם ככה. בנים מאוד אוהבים שלבנות יש צלליות תחת לעיניים. מומלץ לעשות גם מאסקרה. וזהו. עכשיו בנות, אתן מבינות איך להתאפר לדייט עם בן. אוקיי? אז ביי. וחשוב לא למחוק עד סוף הדייט. נכון.